ככה בתחילת התורה, השתבח שמו לעד, איזה כיף, כמה שמחה צריך לחוש כל יהודי. שבוע שעבר רקדנו עם התורה, זכינו לסיים את הספר, את ספר התורה מתחילתו, מבראשית ועד לעיני כל ישראל, כל חמשת הספרים. אבל רבותיי, בתורה אין סוף. איך שמגיעים לסוף, מתחיל עם ההתחלה. כי כשהגעת לסוף, הבנת שלא הבנת כלום, אתה צריך להתחיל עוד הפעם. גם בגמרות, מי שיסתכל יראה תמיד כל גמרה, כל גמרה, שיש בכל השעס כולו הדף הראשון שמתחיל את דף ב'. אין דף א' בגמרה. למה אין א'? בשביל להגיד לך, שאל תגיד אני יודע, כי עד א' עדיין לא למדת. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שאנחנו לומדים. יהודי, כמה שיהיה גדול בתורה, תמיד נקרא תלמיד חכם. למה תלמיד חכם? חכם. תמיד יקרא תלמיד חכם. כי כל חכם תמיד תראה אותו לומד עוד ועוד ועוד ועוד, כי התורה היא ארוכה מארץ מידה. רחבה מן ים ורחבה מארץ מידה. אין לה לא התחלה ולא סוף. לכן כל אחד צריך לדעת שצריכים כל הזמן לחזור על התורה ולשנן, ולקבוע את הדברים בלב, ובפרט שמדברים גם בדברי מוסר. מסילת ישרים, רבנו משה חיים לוצאטו כתב בהקדמה שלו, תדע לך שאני לא באתי לחדש בספר הזה דברים, הרבה דברים תראה שאתה מכיר אותם, וכולם ידועים לכולם, והפרסום שלהם גדול, אומר הרב במילים הבאות, וככל שהפרסום שלהם גדול, ככה שכחה בהם מצויה. ואנשים יודעים שאסור לדבר בחזרת השעץ, אבל מדברים. יודעים שאסור לעבור לפני המתפללים, אבל עוברים. יודעים הלכות, אבל עוברים עליהם. למה? כי הם לא מחדדים את זה אצלם, הם לא משננים את זה אצלם, הם לא קובעים בליבם את גודל האיסור שיש בדבר. ולכן רבותיי צריכים לדעת שאנחנו צריכים כל הזמן ללמוד. להתחיל מבראשית. ופרשת השבוע שלנו נקרא השבת בראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ואמר אלוהים יהי אור ויהי אור. כן על זה הדרך, וירא ויהי בוקר יום ראשון, יום שני, יום שלישי, יום רביעי, יום חמישי, יום שישי, בריאת האור והחושך, והבדלת הרקיע, ויצירת הדשאים ובעלי החיים, והאדם האחרון, על כולם האחרון שבאחרונים נברא האדם ביום שישי. וביום שישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. ואז רבותיי, הגענו ליום שבת לתכלית הבריאה. שבת מעלתה גדולה ועצומה. מעלתה גדולה ועצומה אצל הקדוש ברוך הוא. ובפרשת שבוע אנחנו נראה גם את יצירת האדם וחווה, ואת הפיתוי שפיתה נחש את חווה, וקין והבל, ונושאים מנושאים רבים ושונים. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, את יסוד היסודות, שתמיד אנחנו עוברים לדבר בפרשת בראשית, שזוהי האמונה הקדושה. בלי אמונה, אין תורה. התורה נשענת על האמונה. כל המשענת של האדם לקיים מצוות, זה כתוצאה מהאמונה. מי שלא מאמין, מה שייך להגיד לו, תניע תפילין. אין לו אמונה בכלל, אז מה, למה שיעשה? אבל צריכים לדעת, אין יהודי לא מאמין. אל תאמין למי שאומר לך שהוא לא מאמין. שקר, הוא דובר. האמונה מונחת בליבו, אם הוא יהודי, אני לא יודע, אולי הוא גוי. אבל אם הוא יהודי, אין דבר כזה שאין אמונה. יהודי ללא אמונה לא יכול לחיות. זה מפעם בקרבו. זה ניצוץ אלוקי שנמצא בתוכו, שאי אפשר להוציא אותו. כולם מאמינים. אנחנו מאמינים בני מאמינים. ויאמן העם. משה רבנו חשב במצרים, אמר לקדוש ברוך הוא, הן לא יאמינו לי. הגמרא מסכת שבת אומרת שהקדוש ברוך הוא כעס עליו על זה. אמר לו, אתה אומר על הבנים שלי לא יאמינו? הם יאמינו. כמו שכתוב, ויאמן העם. ואתה אין סופך להאמין. פחד אימים. אתה אין סופך להאמין שמשה רבנו ייקע בסלע במקום לדבר על הסלע. נורא והיום, רבותיי צריכים לדעת שכל ישראל הם מאמינים.
ועוד פעם אני אומר, מי שאומר שהוא לא מאמין, אל תאמין לו. הוא מאמין, רק הוא מנסה לקבור את האמונה שלו, לחסות אותה. הוא מנסה להעלים אותה. למה? כי לא נוח לו להאמין. כי הוא רוצה לחיות חיי הפקר. חזל אומרים, תקשיבו למילים הבאות, מבהיל. לא עבדו ישראל בעגל, לעגל, אלא כדי להתיר להם עריות בפרסיה. זאת אומרת, רבותיי, אדם מסוגל לעבוד עבודה זרה, כדי לשבור לעצמו את האמונה, להזיז את הצידה, ואז אני יכול לעשות מה שאני רוצה. זאת אומרת, אני בר מינן, אדם יכול לעשות את הפעולה הכי קיצונית נגד הבורא, כדי להתיר לעצמו את האיסורים הכי גדולים בתורה, כדי לשבור את המצפון, מה שנקרא. לשבור את המצפון. הוא יעבוד לעגל, והנה עכשיו, וואלה, הנה, הוא עבוד לעגל, אז מה, אתה רוצה לשבור שבת? עזב, הרעיות, עזוב. הוא כפר בדיברה הראשונה, אנוכי השם אלוהיך שהוצאתי אתכם מארץ מצרים. לא לך אלוהים אחרים על פניי. זה היסוד של כל הכופרים. נעו לכם. כל הכופרים והמתכפרים למיניהם, שבאים להרער את האמונה, ובאים לומר כל מיני שטויות וכל מיני אבלים, וכל מיני, אני יודע, מחקרים כאלה ואחרים על העולם, ועל הבריאה, ועל ההסתברות, ועל האבולוציה, ועל הבלבולציה, ועל האינסטלציה. בלבולי מוח. דעו לכם, רבותיי, שאפילו זה שאומר את זה, שמוציא את זה לאור, הוא לא מאמין בעצמו. הוא בעצמו מבין שזה תזות, שזה אומדנות, שזה בלבולי מוח. זה בא אומר משהו, והוא בא וסותר את דבריו. ואתם לא מבינים כמה תזות היו על בריאת העולם. כמו שתמיד אני אומר לכם שהיוונים אמרו שהעולם עומד על שלוש פעילים שעומדים על צו. והוא אמר, בהתחלה אמרו שהעולם בכלל לא עגול. מלא, רבותיי, מבריאת העולם, מלא משוגעים כמו. וכל פעם הדברים מתבהרים יותר ויותר, כביכול עם התקדמות המדע. וכמו שאני אומר תמיד, המדע מפגר אחרי התורה. מה שחזל אמרו מזמן, בלי כלים, הם אומרים היום, אחרי מרחק של שנות אור, עם הכלים הנכים האלה. התורה שלנו, תורת אמת נתן לנו. הסתכל קודשא בריך הוא באורייתא איתו וברא עלמא. הסתכל הקדוש ברוך הוא בתורה וברא לפיה את העולם. התורה זה המפה של העולם. זה ספר תוכנית של העולם. אדם שמסתכל על תוכנית של בניין, יכול דרך התוכנית להגיד לך כל מה שיהיה בבניין, כי הוא רואה את התוכנית לפניו. מי שרואה את התורה היום יכול לראות את כל הבריאה בתוך התורה כולה. חז"ל ראו את כל הבריאה בתוך התורה. חז"ל ידעו רפואות, ידעו בעלי חיים, ידעו סגולה של כל עץ. חזקיה המלך גנז ספר רפואות. היה להם בספר רפואות תרופה לכל מחלה. אפילו עשב שמחיה מתים. חזקיה המלך גנז אותו. למה גנז אותו? אומרת הגמרא, שיבחו אותו חכמים שגנז אותו. למה? כי אנשים לא היו מתפללים. מה יש לנו ספר רפואות? מה הבעיה? מחלה כזאת אין לו את זה, מחלה כזאת. לא נרים עיניים למעלה. אמר, אני אגנוז את זה, אין. גמרנו. אנשים מאבדים את זה. יש לך רפואה, אז אתה שוכח את הבורא. שולחן ערוך מה כתוב? שולחן ערוך כתוב, רבותיי, הלכה, אנשים לא יודעים את זה. כשאתה הולך ליטול תרופה, אקמול, אספירין, אני יודע מה, אנטיביוטיקה, לא יודע, כל תרופה שלא תהיה, כל המחלה שאתם צריכים לשים עליך. לפני זה אומר מרן, לפני שלוקח את התרופה, צריך לומר, יהי רצון מלפניך, השם אלוקיי, ולוקח אותה שיהיה עסק, זה לי לרפואה שלמה מן השמיים, כי רופא חינם אתה. בולע, אחרי שבלע, אומר, ברוך רופא חולים. למה? להראות שאני לא מאמין בתרופה. אני לא מאמין בתרופה, אני מאמין בבורא שהוא רופא כל בשר ומפליא לעשות. מי שנותן תרופה, רפואה למחלה, זה הבורא. זה לא הכדור. זה לא הנוזל הזה או הנוזל ההוא, המשחה הזו או המשחה ההיא. מי עומד מאחורי כל הבריאה? מי הטביע טבע בעשב הזה שירפא מחלה פלונית, ומעשב זה ירפא מחלה אלמונית? כל זה הוא יתברך. אדם הולך לרופא, מה אתה מאמין ברופא? ניתנה רשות לרופא לרפות, הקדוש ברוך הוא נתן לו רשות. אבל כל זה כדי להנהיג את העולם כביכול במידת הטבע. הקדוש ברוך הוא לא רוצה להנהיג את העולם במידת הנס. אתם יודעים למה? ברגע שהעולם יונהג במידת ניסים, זה לא טוב, השם לא אוהב את זה. למה?
כי אם יונג במידת נס, במהלך של ניסים, תתבטל הבחירה. לא יהיה בחירה לבני האדם. לא יכולים לעשות, אין להם בחירה. הנה הכל נס נס, רואים את השם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אין אתה אל מסתתר. אלוקים בגימטרי הטבע. מה עשה? עשה טבע. אז אנשים רואים טבע, זה ככה. כן, ודאי שזה ככה, אבל מי עשה את הככה הזה? מי אמר לשמן שהדלק? אתה רואה שמן דולק, אתה לא מתפעין. אם תראה מים דולקים, אתה תגיד, וואו, מה ההבדל? מי שאמר לשמן והדלק, יאמר לחומץ והדלק. מי שאמר למים לשמן לדלוק, יאמר למים לדלוק. אם השמש פתאום אחר בבוקר תעלה ממערב ותשקע במזרח, כולם מתפעלו. למה אתה מתפעל? מה ההבדל? כי זה לא תה, כי זה לא רגיל. זאת אומרת, כל שינוי בהרגל יוצר לך, וואו. אבל למה ההרגל עצמו לא הופך לך להיות למשהו, וואו? רבותיי, אתם חשבתם על המילה הזאת, יוצר המאורות? רבותיי, תנסו להעיר חדר. תנסו להעיר, בליל הושענא רבה, ישבנו בחוץ. ושמו כמה מנורות, רבותיי, איזה חושך, בקושי, בעיניים שלך יצאו החוצה. זה כי זה בחוץ. וזה עוד שטח קטן. תראו לעצמכם מה זה להעיר עולם שלם. אתם קולטים, הקדוש ברוך הוא שם במרחק של 150 מיליון קילומטר כדור אש שמאיר את כל הבריאה הזאת, נותן לכולם אור. מה עשה הדבר הזה? ונותן חום ונותן ויטמינים. אתם מדברים עכשיו על ויטמין D, ויטמין D. מה השמש מחיה פה? זה הרי פילי פלאות. האדם נשאר אדיש, כאילו, מה, הלו? מי השר? הוא, שאו מרום עיניכם, אמרו מברא אלה. אבל אנחנו במהלך ההרגל. אז רואים תרופה, אז חושבים שזו התרופה. חזקיה עמד, גנז ספר רפואות. ספר רפואות היה בו תרופה לכל מחלה. אם בר מינן היום היה ספר רפואות, בר מינן למחלה הזאת שיש היום, לא רוצה אפילו להזכיר את השם שלה, שמפילה חללים, הסרטן הזה בר מינן. ספר רפואות נותנים תרופה, אחת הוא קם לתחייה. אין מחלה בעולם, קורונה, מורונה, לוקחים, נותנים, נגמר. אין, ספר רפואות הכל יש בו. עשב של תחיית המתים יש שם. בן אדם מת, שם לו את עשב הזה בפה, הוא קם. סיפרתי לכם פעם מה אומר המדרש. המדרש בתנחומה מספר, בן אדם הלך בדרך. הוא הלך ביער, עשה קיצור דרך, הוא ראה שתי ציפורים רבות אחת עם השנייה. טק, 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 פתאום אחד נתן לחבר שלו מכה בצוואר, לא התכוון כנראה להרוג אותו ומת. הציפור התחיל לצרוח שחבר שלו מת. ירד למטה, טק, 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 הגיע, לקח איזה עשב, שם את זה על החבר שלו, הוא קם לתחייה. אמר, בואי, קלטתי איזה עשב זה היה, זה עשב מחיה מתים. הלך, לקח מזה חופן, והלך הביתה. שוגע הזה בדרך, ראה אריה מת. אמר, בוא נבדוק. שם את זה על האריה, קם האריה אכל אותו. אומר המדרש, לביש לא תעביד טוב, לרע אל תעשה טוב. משעמם לך, אתה מחיה לי עריות, אין לך מה לעשות בחיים. אבל על כל פנים, יש עשב של מחיה מתים. גנז אותו. אמר חזקיה המלך, אנשים מאמינים בתרופה, לא בקדוש ברוך הוא. יותר לא מרים ממניים למעלה. הוא חולה, הוא לא מרים ממניים למעלה. למה שאדם, כשם הוא עשה את האדם חולה? תתפלל אליי. תרים ממניים למעלה. אתה מאמין בתרופות? וכך חזקיה המלך גנז ספר רפואות. ושיבחו אותו חכמים על זה. גנז נחש הנחושת. למה? זוכרים מה היה עם נחש הנחושת? אבל אתם צריכים להבין מה זה אמונה. נחש הנחושת מה היה? עם ישראל חטאו, התחילו להתלונן, שלח השם בהם את הנחשים השרפים, היו נושכים את העם ומתים. מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה? עשה לך שרף. שרף זה נחש. ושים אותו על נס. נס זה מקום גבוה. זה עמוד גבוה, שים אותו למעלה. והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. זאת אומרת, מי שמסתכל על הנחש הזה, טק, מתרפא. פשש, וואו. מה אנשים אומרים? בואי נה, הנחש הזה מחיה מתים. שואלת לגמרא מסכת ראש השנה. משנה. וכי נחש ממית או נחש מחיה. המשנה נדיעה שם שני סיפורים. משה רבנו כשנלחם עם ישראל, נלחמו עם עמלק, אמר לי, יהושע צא וילחם בעמלק מחר, אנוכי, אהרון וחור, נהיה בראש הגבעה, ואז משה, אהרון וחור עמדו בראש הגבעה, משה רבנו ישב על אבן, ואהרון וחור תמכו בידיו מזה ומזה. מזה אחד ומזה אחד. אהרון מחזיק לו יד ימין, חור מחזיק לו יד שמאל, ומשה רבנו מרים ידיים למעלה בתפילה. אומרת הגמרא, כתוב שם בפסוק, ויהי כאשר ירים משה את ידו וגבר ישראל. חס ושלום הידיים יורדות וגבר עמלק. שואלת המשנה שני שאלות. שאלה ראשונה, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה? מה זה? ידיים למעלה, ירים את הג'ויסטיק, פפפ,
פפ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 פ
ירים ידיים וינצחו. ועוד, שואלת גמרא שאלה הזאת גם על הנחש. וכי נחש ממית או נחש מחיי, עשה לך שרה ושים אותו על נס. השם רוצה לחפות אותם, תגיד שיהיה בריאים, חלס. מילה אחת של הבורא, צריך נחשים, ומשה יעבוד, יעשה נחש מנחושת. מה זה? וכי נחש ממית או נחש מחיי? עונה הגמרא, לא, לא נחש ממית ולא נחש מחיי, לא ידיו של משה שוברות מלחמה ולא עושות מלחמה, אלא כל זמן שהיו ישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, מיד מתרפאים. ואם לאו, מיד נמוקים. שמעתם? זאת אומרת, ברגע שאתה מסתכל על הנחש, אז העיניים שלך יתרוממו למעלה. אז אתה הגעת לבורא. יש לי שאלה גדולה על זה, אני לא מבין כלום. תגיד לעם ישראל, תרימו עיניים למעלה, מה צריך נחש? הפוך, כשמסתכלים על הנחש, אז תולים את זה בנחש. תגיד להם, תרימו עיניים למעלה, תפעלו לשם. למה צריך לשים נחש? למה צריך לתת למשה רבינו לעבוד, לעשות עמוד גבוה, לבנות נחש מנחושת, לשים למעלה? מה כל הסיפור הזה? מוזר קצת, לא? מה משה רבינו צריך להרים את הידיים למעלה, כדי שישראל ירימו את העיניים למעלה? תגיד להם, חבר'ה, תרימו עיניים למעלה! אלא רבותיי, תדעו לכם יסוד גדול. באמת, היסוד הוא ענק. שעם ישראל מסתכלים על הנחש, מרים עיניים למעלה ומסתכלים על הנחש. שתי דברים. אתה מרים עיניים למעלה ומסתכל על הנחש. ברגע שאתה מרים עיניים למעלה, הרמת העיניים למעלה, בהסתכלות על הבורא יתברך שברא את עולמו, אוטומטית, כשאתה רואה את הנחש, אתה שואל את עצמך כבר את השאלה. תגיד לי, יש פה בורא עולם? מה, הנחש יכול להרוג אותי? נחש יכול לקחת חיים או לתת חיים שנתן הבורא? מי זה הנחש? הרי נחש, רבותיי, זה סמל הרע. נחש זה הסמל בפרשת השבוע שלנו, של אותו אחד שהלך נגד בוראו. אותו אחד שדיבר לשון הרע על הבורא. אותו אחד שאמר לאדם הראשון, לחווה, הוא אמר לה, תדעו לכם כי יודע אלוקים, כי ביום אכולכם ממנו וייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. בר מינן, משוגע הזה, אומר להם, אתם, הוא פחד שיהיה לו חס ושלום בר מינן להגיד את זה, קונקורנט, אתה מבין? אז הוא לא רוצה שתוכלו מעץ הדעת. מה הולך כאן? הנחש הוא סמל ודוגמה לשיא הרע, לכפירה. אוטומטית שעם ישראל יסתכלו על הנחש, יגידו, תגיד, נחש? אותו אחד שהוא סמל הרע, הוא יכול להמית או להחיות? אלא. אוטומטי כשהם מסתכלים ומשעבדים את ליבה, אומרים לא, ודאי לא, נחש לא יכול להמית. אז מי יכול? רק הוא יתברך. ברגע שישעבדו את ליבם, יש ישועה. זה הסוד. זה הסוד. הסתכלו על ידי משה. מה, ידי משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה? הרי השם יש מלחמה, השם שמו. אז מה משה רבנו רוצה מאיתנו? אחים שלי תרימו עיניים למעלה. מי שלא יודע, בעברית אין שום מילה סתם. זה לא סתם, כמו באנגלית, החלון, Windows ודלת זה דור. סתם, דברים שמה הקשר בינם לבין המציאות רק השם יודע. אין כלום. הר"ן במסכת נדרים אומר שכל הלשונות בעולם זה הסכמת אומה ולשון. סתם, הסכימו שהמילה, שדלת זה דור. והסכימו שחלום זה Windows, והסכימו שאני יודע מה, שמטבח זה kitchen ואני לא יודע מה, וחתול זה קט. חזק וברוך. אין לזה שום קשר למציאות. ואומה אחרת החליטו משהו אחר. כל אחד החליט. אצלנו, השפה שלנו זה כמו שיוסף הצדיק אמר לפרעה, יש עוד שפה אחת שאתה לא יודע אותה. אמר לו, איזה שפה? אל תגיד לאף אחד, איזה שפה? אמר לו, זה שפה שברא איתה הבורא יתברך שמיים וארץ. האותיות של השפה שלנו היא אותיות קדושות. חבית אותיות התורה הקדושה זה חבית אותיות התורה הקדושה זה חבית אותיות קדושות שבהם נבראו שמיים וארץ מצירופים וצירופי צירופים. אז שאני אומר יד, סתם זה יד? למה קוראים לי יד יד? לא סתם. יש פה י' ד' פרקים, ספרו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. הנה יד. לכן קוראים לה יד. וזו עוד יד. שתי ידיים ביחד, מה זה נהיה? כוח! 48, 28, נכון? 14 ו-14. שתי ידיים ביחד, שאני נותן לך יד, ואתה נותן לי יד, אנחנו נהיים מאוחדים, זה נהיה כוח. זה נותן כוח. אין סתם.
בשפה העברית, בשפה הקדוש, שפת הקודש, שברא בה הקדוש ברוך הוא את עולמו, אין מילים סתם. לכל דבר יש משמעות עמוקה. איי, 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 רבותיי, ידיו של משה, שתי ידיים זה כוח, הכוח של משה רבנו, מה הראה להם? ידיים למעלה, חבר'ה, ידיים למעלה. תסתכלו, מי זה איש מלחמה? השם איש מלחמה, השם שמו. אם זה הכוח שלנו, יכולנו לצאת ממצרים בכלל? מעולם לא ברח עבד אחד ממצרים, אחד. אחד לא ברח, וכאן יוצא עם שלם בעיצומו של יום, בעצם יום הזה שהוציא השם את צבאותיכם מארץ מצרים. בעיצומו של יום, לא בלילה. פרעה אמר להם לצאת בלילה, אמרו לו, מה אנחנו גנבים? נצא יגידו שברחנו? אנחנו יוצאים ביום. אתם יודעים איזה דבר זה? הוא משחרר אותם בלילה, אולי בבוקר התחרט. שום דבר, אנחנו לא יוצאים בלילה. יוצאים ביום. בעצם היום הזה, בעיצומו של יום. הוציא השם את צבאותיכם מארץ מצרים. לכן רבותיי, תדעו לכם, חזקיה המלך גנז את ספר הרפואות וגנז גם את נחש הנחוש. אתם יודעים למה? כי הוא ראה באותו הדור, אומרת הגמרא, שאנשים מתחילים להאמין בנחש. אנשים מאבדים את זה. בואי הנה, הנחש הזה מרפא. רצו לעשות אותו עבודה זרה. גן, כיתת נחש הנחושת. הלך וכיתת אותו, שבר אותו וריסק אותו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שכשמדברים באמונה, רבותיי, צריך לדעת שרבים הם המפריעים מאמונה בעולם שלנו. רבים רבים הם המפריעים, רבים רבים הם המכחישים, רבים רבים הם אלה שמנסים להסתיר את אור האמונה. צערנו בדור שלנו, זו מלחמת עולם. הגאון מוילנה כתב, עוד בזמנו, שבזמן המשיח, המלחמה הגדולה, מלחמת גוג ומגוג, בכלל תהיה מלחמת מוחות, שינסו לעקור את האמונה מהעם היהודי. אנחנו רואים את זה היום, אחד על אחד. אחד על אחד. שכל אלה שהם יושבים בראש העם, בראש הפירמידה, נחשבים לאנשים החשובים, הם כל אלה אנשים ששונאי דת, שונאי תורה, אנשים שמצדדים בדברים הכי רעים בעולם, בזוגיות של גברים ונשים ומצעדי גאווה ובדברים הכי עזויים שיכולים להיות. יש להם מערכת שיפוט שהשם יעזור וירחם עלינו. עד שהיום כבר רבים מהעם, אפילו כבר חילונים, כבר לא מאמינים במערכת השיפוט, כי זה ניכר לעין. אנשים רואים, אנשים ראו אתמול בלילה מה היה, איך מכים בחרדים, איך... אנשים רואים כבר את השנאה, רבותיי, זה כבר לא, זה לא מוסתר כמו פעם שיוצא בהסבה, זה כבר גלוי. הולכים לתל אביב, לכל מקום מפוצץ, אנשים אף אחד לא מקבל כנס ולא דרך ולא מסתכל עליהם, באים לחרדים חרדיות, מפוצצים אותם מכות, על מסכה ועל מה לא. היום הדברים בולטים לעין. יש פה מלחמה על הבית. זה לא סתם שרבי שמעון בר יוחאי אמר על הדור שלנו, דור המשיח, הוא אמר, ויילה, אוי לו למי שיהיה באותו הדור, ויילה למאן דייבה באהו דרה, אוי לו שמי שיהיה באותו הדור, ואשרי מי שיהיה באותו הדור. מה זה, ויו, תחליט, ויו אשרי. אוי לו למי שיהיה באותו הדור ומסכן לא יעמוד בניסיונות, ואשרי מי שיהיה באותו הדור, עם כל הגלים החזקים האלה יעמוד, זה קדוש שיאמר לו. אנחנו יוצאים בניסיונות לא פשוטים. הקורונה הזאת והשנאה לתורה והמלחמה, זה פשוט לא יאמן. יש הרבה מפריעים לתורה. הרבה מפריעים. הם יסגרו לך בתי כנסת, הם יסגרו לך ישיבות, והם יסגרו לך כל דבר שקשור לקדושה. כי זה לא בגלל שבאמת הקורונה בראש מעייניהם. אתה חושב שאתמול שוטר שבא להרביץ באמת, או עכשיו חושב, וואי וואי, חייב להציל את הקורונה? מעניין את הסבתא שלו מהקורונה. מישהו אמר לי, אני נוסע, אני רואה מלא שוטרים יושבים בלי מסכות בעצמם. אני זוכר, היה ביהוד בזמני, שאני הייתי עוד נותן שיעורים ביהוד לפני 30 שנה. זאת אומרת, כשהייתי ממש בתחילת הדרך, היה שם איזה שוטר אחד ביהוד. הוא היה ידוע מהמשטרה. הוא היה ממונה על הסמים של בני הנוער. הוא היה תופס בני נוער, לוקח להם את הסמים, פוצץ אותם, מכניס אותם לכלא. מכניס אותם למעצרים. יום אחד פיתרו אותו, הכניסו אותו לכלא בעצמו. תפסו שאת כל הסמים שהוא היה תופס מבני הנוער, הוא לקח לעצמו והוא היה מעשן בעצמו ומוכר. אתם שמעתם? שופטים ושוטרים תיתן לך. שתבח שמו לעד. השוטר בעצמו זה העבריין הכי גדול. לא, אני לא עושה הכללות. יש שוטרים טובים. אבל יש רשעים
שאני אומר לכם, רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא יוותר להם. לא יוותר להם אם יקבלו אנשים שהם לא חלמו. אתה חושב שאתה יכול להתעסק עם הבנים של הקדוש ברוך הוא? אתה חושב שאתה יכול להזיק לחבר שלך, לשבור לו פרצוף, להרוס לו אירוע, לצייר אנשים? רבותיי, אין לכם מושג איזה עונש מחכה לאנשים האלה. אני לא מקנה בהם. הם יקבלו צרות בחיים שלהם שהם יקללו את הרגע שהם יתעסקו עם האנשים. לא רק עם חרדים, עם כל יהודי, כל שכן עם חרדים, שאתה עושה את זה באנטיות. למה? רק בגלל דבר אחד. אתה יודע למה אתה מרביץ לו? כי הוא דתי. מה זה אומר? למה זה כי הוא דתי? כי הוא עובד את השם. זאת אומרת, את מי אתה שונא? לא אותו, את השם. למה אתה עובד אותו? אתה שונא אותי, אומר הקדוש ברוך הוא, אהלן ושאלן, אני מגיע. אתה זוכר את פרעה? אתם זוכרים אותו? אתם זוכרים את מוחד נצח? אתם זוכרים את אחשוורוש והמן? זוכרים בהיסטוריה. אנחנו לא כאלה עוורים. עבודי לקדוש ברוך הוא יש זמן, מעריך הפה וגבי דילה. זה שאתה לא רואה שהיום הוא מעניש אותם, זה עוד פעם בשביל שהבחירה לא תיעלם. אם בן אדם יעשה עבירה, מיד יקבל בקה בראש. נלמה הבחירה, מי יחטא? מי יחטא? אם אדם היה עושה מצווה, מיד נופל עליו תיק של 100 דולר, 100 אלף דולר. אנשים יום הכי תפילים כל היום, כל רגע יקבל תיק. אם אדם עושה עבירה בשבת, נופל עליו מפולת, אני יודע מה, נופל לו פיגום על המוח. מי יחטא? נגמרה הבחירה? לא, הפוך. הפוך, הקדוש ברוך הוא נותן לרשעים כסף ומעמד וכבוד להראות לך, הנה, וואלה, הוא חוטא, תראה איזה יופי. זה בשביל לתת לך בחירה. זה בשביל לתת לך את המצב של הבחירה ולהראות לך להפך, הנה, דתיים סובלים. תראה דתיים חולים, תראה דתיים יותר חולים, תראה את הדתיים יותר, כביכול פה ככה ופה ככה. איי, וצרפתים כי צרף כסף, רבותיי, בזמן הגאולה יהיה צירוף כמו שמצרפים כסף, אומר הנביא. ושבתם וריתם. שבתם וריתם ביום ההוא בן עובד אלוהים לאשר לא עבדו. לא, רבותיי, אנחנו לא נמצאים בתקופה פשוטה. תקופה לא פשוטה בכלל, כולם מרגישים את זה. אבל הוא כולם מתבוננים בזה, מרגישים אבל לא מתבוננים. מי שיתבונן, רבותיי, יגיע לחקר האמת. להתבונן, רבותיי. לכולם יש עיניים בשביל לראות. אוי לו למי שיש לו עיניים ולא מסתכל. הוא יותר גרוע מהעיוור. העיוור, לפחות שיש לו, שאין לו עיניים, אז הוא משתמש באינסטינקטים שלו. יודעים, שחוש אחד באדם נחלש, בר מינן, אז החוש האחר מתחזק. אם העיניים לא רואות טוב, אז הוא שומע חזק באוזניים. חוש הריח שלו מתחדד יותר, המישוש שלו מתחזק יותר. אני מכיר עיוור אחד גר פה. שנים אני מכיר אותו. ואתה, אתם לא מאמינים, הבן האדם הזה יוצא מהבית, הולך איזה דרך, אני לא יודע איך הוא זוכר, הוא משגע אותי, הוא יודע את כל הדרך, הוא הולך לבד. לא לכבל אחר כלב, אחרי רק עם מקל. הוא יודע איזה אוטובוס לעלות, והוא נוסע כברת דרך, והוא חוזר את כל הדרך, הוא פשוט מדהים. לא להאמין. יש אנשים, רבותיי, רואים, והם לא רואים יותר מהעיוור. הם בוחרו לסגור את העיניים שלהם. נוח להם לסגור את העיניים. נוח לו לא להאמין. אתם יודעים, אתמול דיברתי עם נתן, אנשים ישמעו אותו, תשמע, אנשים שבמהלך היסטוריה האמינו לשטויות כאלה, לקומוניסטים, לאנשים רעים שהמיתו בעולם מיליונים. מאות מיליונים הם רצחו. ואתה עומד ומשתגע, איך מאמינים לשטויות כאלה? איך אנשים נסחפים אחרי דבילים כאלה, אחרי רשעים כאלה? מעשי נבלה, מעשי שלא יתוארו, מעשי רשע ואכזריות שלא יתוארו. ואנשים רצים אחריהם כמו תנועה של עדר מטורף. איך הם מאמינים להם? אמרתי לו, אתה יודע איך הם מאמינים? אני אגיד לך למה. תראה, הרי להם מאמינים בשנייה שאתה רוצה לחזק בן אדם באמונה של תורה, פתאום שאלות וכו'. למה שם הם לא שאלו שאלות? אתם יודעים למה? נוח להאמין. זה עושה לי טוב, מה אכפת לי? זה עושה לי טוב, הוא אמר לי לשנוא את ההוא. לשנוא זה כיף, זה כזה, כזה כיף לשנוא מישהו ולהרגיש אותו מעליו. זה כיף לי להאשים מישהו אחר, ותמיד אני בסדר. וזה כל תנועת הקומוניזם, כל התינופת שהם הביאו לעולם. והנה אנשים הלכו אחריהם כמו עיוורים, כמו צאן לטבע. כשאתה מגיע לאמונת השם, לאמונת צרופה שבנתה את בני האדם, שישרה את דרכם, מביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחול אליכם, תראו איזה אנשים, תראו מי היו האנשים האלה. תראו כמה טוב הם עשו בעולם, תראה כמה חסד עשה אברהם אבינו בעולם. תראה כמה הגן על הבריות, תראה כמה הכניס לביתו אורחים, תראה כמה טרח בעבורם. מה זה? רבותיי, תסתכלו על השבטים, תסתכלו על התורה שלנו. אנשים שפשוט מסרו את חייהם למען האחר.
שם האנשים נשארים אדישים כאילו כלום, ושאתה רואה אנשים רעים וחטאים שמחפשים רק לדרוס ולרמוס את כל הניכר בדרכם, נקלע בדרכם, בואי נה, ואנשים הכי מחכים כמו, ולא שם לא שואלים שאלות. עולם הפוך ראיתי. רבותיי, תדעו לכם, יצר הרע הוא אלוף העולם. יצר הרע הוא אלוף העולם, יצר הרע יודע לבוא לפתות את חווה. רבותיי, חווה היא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, אדם הראשון יציר כפיו. חווה נכחד מצלע, צלע זה צד, מצידו של אדם. הם קדושים ותאורים ברמות שאין לנו השגה בכלל. והנחש מצניח לפתות ולשתות בה. והנחש מצליח לקחת לה את השכל. וואו, זה פשוט מבין. אנשים יושבים היום ליד הטלוויזיה, וזה הנחש בכבודו ובעצמו. יושבים ליד לשמוע כתבים כאלה ואחרים בערוצי הרדיו והטלוויזיה והאינטרנט, ואני לא יודע מה, וברדיו ובעיתונות, ואני לא יודע, בכל המדיה התקשורתית המטורפת הזאת, ואנשים בולעים את השטויות שלהם בכזו אמונה. אני אמרתי לכם זה כמה פעמים, אנשים אומרים לך, מה קרה לך? זה היה מפורש, כתוב מפורש בעיתון. כאילו זה רשב"א, מה זה מפורש? מה זה גמרא? מה מפורש? מי עומד מאחורי הכתבה הזאת? מי זה האדם הזה? מה המניעים שלו? מה, הוא בן אדם ללא מידות, ללא נגיעות? הלוואי שאנשים בתוך התורה יגיעו למעמד שיצליחו לתקן את מידותיהם וידברו ללא נגיעות אישיות. אתה מדבר איתי פה מאנשים שאוכלי השקץ, העכבר והחזיר, אנשים שאין להם בועלי נידות, זווים ומצורעים, שעושים עבירות של קריטות ומיטות בדין. לזה אתה מאמין? מה המניעים שלו? אנשים עומדים לך כל יום מפגינים בבלפור על מי? על ראש הממשלה, אומרים שהוא נאצי. בואי נלך, שמאלנים הכל מותר, ואנשים הולכים אחריהם כמו צאן לטבע. עצרת פעם לחשוב מי זה האנשים האלה? מה הם מייצגים? הם מדברים איתך חוק, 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 כל זמן שזה נוגע, שזה מתאים להם. פתאום שהם רוצים משהו, הם הולכים נגד החוק ומפירים כל דבר. בואי נלך, תגידי, אתם נורמליים? האנשים פה אוורים עד כדי כך? התשובה היא כן. נוח לו להיות עיוור. כשמגיע לתורה, הוא יודע שלך חשקושיות ו... מה אתה מבלבל את המוח, תגיד לי, פתחת פעם גמרא, פתחת פעם משנה, פתחת פעם חומש רש"י, ראית פעם מה גדולי הדורות, האור החיים הקדוש, כתב על הפרשיות, ראית פעם מה כתב הרמב״ם, מה כתב הראש, מה... בואי נע, פירושים פילי פלאות. מה כתב רבנו בחיה, בואי נע, פירושים דעת זקנים בעלי התוספות, לראות על פרשיות השבוע, בואי נע, איזה אנשים... הגוף שלהם היה בארץ והראש שלהם היה בשמיים. הם לא עניין אותם העולם הזה, הם היו פרושים מן העולם הזה. הם הלכו לגנוב לאנשים כסף. הם היו מוכנים למות למען התורה. הם היו מוכנים למות בשביל לא לגנוב, לא לעבור על איסור אחד מהתורה. אנשים נקיי דעת, צדיקים וגדולי עולם. אתה בא הולך מאמין לי למי, לאיזה אדם מלא תאוות, מלא רצונות, מלא חשקים, אני לא יודע אם הוא לא פדופיל, לא יודע איזה חולה הוא, לא יודע מה הוא, ואתה עכשיו יושב ושומע אותו באיזה ערגה. זוכרים את גבי גזית שעשה כל כך הרבה רעש ותפסו אותו על מעשה, על כל מיני דברים כאלה ואחרים, ואחר כך תפסו גם את השני, את הזהבי העצבני הזה, שמעתי דווקא היום שהוא, הזהבי העצבני מתחזק, אתם לא מאמינים. השמיעו לי דיבורים שלא, לא האמנתי שזהו, לא להאמין. דבר על תורה, על משיח. מה? הייתי אצל, לפני איזה שלושה, ארבעה חודשים, אצל האורתופד בקריית אונו. הוא אומר לי, תשמע את גבי גזית. בטח, אתם לא מאמינים. הוא אומר, אני מודה, טעיתי. ככה הוא אומר, חבר'ה, טעיתי. הוא טעיתי וטעיתי. זה טעות, אני סתם לחמתי בחרדים, זה לא נכון. התורה היא יפה, אני מתחיל להבין משיח, תורה. מה? אני אומר, זהו. אתם לא מאמינים. לא, אז אתם רואים, יש כאלה שעוד... טעו בדרך והטעו אותם עד כדי כך שהם התחילו לשסות ופתאום מגלים אמת. אבל זה, לך תדע מי יתפלל לה בשמיים על האנשים האלה. איי, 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 רבותיי, אמונה, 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 כמה אדם צריך להיות חזק. כמה צריך לדעת לא להתפתות לכל מיני עשבים שוטים באמצע הדרך. כמה צריך לדעת לחסום את האוזניים ולא לשמוע כל דבר. לחסום את העיניים ולא לראות דברים.
כמה אדם יכול ליפול בשנייה, אח שלי, אם חווה נפלה משמיעה, אתה בשמיעה אחת יכול להתרסק לחתיכות. אתם יודעים איזה חווה, רבותיי, אין לנו מושג. אין לנו מושג, זה יציר כפיו, זה... אין לנו השגה בכלל באדם הראשון, אין השגה. מלאכי שרת טעו בו וחשבו שהוא אלוה וביקשו להקריב לו קורבנות. תבינו על מה אני מדבר. אני אפי עצמי לא מבין מה אני מדבר. אתם יודעים מה זה? היה עקבו של אדם הראשון מקהה גלגל חמה, אומר המדרש. אתם יודעים מה אני אומר? העקב שלו היה מאיר מבחינת אור עליון יותר מגלגל חמה. אפשר להבין מי זה היה אדם הראשון? יש לנו השגה? מישהו הייתה חווה? אין לנו השגה! ונחש מתחיל מצליח לפתות. אז אנחנו כל הנחשים שיש לנו היום, אז זה לא נחש אחד. יש לך חביבי אגודה של נחשים. שכל המטרה שלהם היא אחת, תדעו לכם, לעקור תורה מישראל. אני אומר לכם, זה לא סוד. כל המטרה שלהם היא אחת, לעקור תורה מישראל, שם שנאה מפחידה. אתה רואה מה שקורה בירושלים בהפגנות, אתה רואה איך מרביצים, זורקים על ילד פח לתוך הראש, דופקים לילד את הראש בתוך קיר, פותחים לו את הראש, ילדים קטנים, תגיד, אתם השתגעתם. רבותיי, זה מזכיר לי תמונות מהתקופות הכי אפלות של עם ישראל. אני לא רוצה להזכיר מקומות. את התקופות הכי אפלות של עם ישראל בארצות נחר, מה שעשו לנו, אתה מתחיל, אתה מסתכל, אתה אומר, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? מלחמה על הבית. ובאו העובדים מארץ אשור והנידחים בארץ מצרים והשתחוו אל אדוני בהר הקודש בירושלים רבותיי וכי הנה חושך יכסה ארץ. אומר הנביא בזמן המשיח חושך יכסה ארץ. וערפל לאומים, יהיה כאן ערפל לאומים, ערפל של אומות, ערפל של אמונה, ערפל של בלבול. ומה כתוב בהמשך? איי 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 כי הנה חושך יכסה ארץ וערפל לאומים ועלייך יזרח אדוני וכבודו עלייך יראה. דווקא בתקופה הכי אפלה, שם האור יהיה ניכר הכי הרבה. וזרעך לכם יראה שמי שמש צדקה ומרפא בכנפיה. דווקא שם האנשים יכירו וידעו כל יושבי תבל. כמו שביציאת מצרים כתוב, כי מצד אחד מארץ מצרים הראינו נפלאות, וכתוב שם זה אלי וענווהו יראו באצבע, לעתיד לבוא זה עוד יותר גדול ויגידו זה אלי וענווהו. אז מי הטיפש רבותיי שיזרוק את האמונה הקדושה וילך אחרי אמונות כוזבות ואחרי שטויות והבלים? אנשים בעלי תאוות, בעלי מרקעים, שהשם יצילנו, שכל המוח שלהם זה זימה וניוף, כל המוח שלהם זה נשים, כל המוח שלהם מזעזע, וזה המורים שלך, אתה מבין? שימון המורים, זה המורים שלך, זה סורר ומורה, אתה מבין? זה המורה שלך. הכתב הזה והכתב ההוא וההוא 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 וההוא, הם המורים, אתם מבינים? הם מנהיגים את העם, הם מורים לך את הדרך, הם שיגידו לך מה טוב ומה רע. איך אתה יכול להאמין לכאלה? איך? טנס שיהיה בריא סיפר לי, אומר לי, סטלין, מה שמו הרשע הזה, כשהוא מת אנשים בכו. אתם מבינים? בכו! כאילו זה אבא שלהם. רבותיי, רוצח, אחד הרוצחים הגדולים שקמו בתבל. כמה הוא רצח? 60 מיליון? כמה? 60 מיליון איש, אתם קולטים את המספר? בן אדם אחד? 60 מיליון! אתם יכולים לספור את זה? ואנשים בוכים שהוא מת. זה רצה להרוג אותך אגב. הוא רצה להרוג כל מי שזז. כל טעות מת. מישהו סיפר לי, אני סיפרתי לכם בזמנו, הוא סיפר לי, אבא שלי ידיד השימון, הנה זה הסבא שלו. אומר לי, היה אחד, מסכן, היה ברוסיה, היו עניים. היה עניות חוגגת, אז לא היה לו חלון, שמשל החלון נשבר לו. אז מסכן, הוא תלש דף מהעיתון, אפילו הסתכל מה זה, והדביק את זה במקום החלון, שלא ייכנס לו הקור. במקום השמשה. סטלין עבר ברחוב וראה שהוא תלה את התמונה שלו בדיוק מסכן, על הבכתו היה בעיתון הזה, שם את זה במקום זכוכית, לקח אותו והרג אותו. איך אתה מעיז לשים את התמונה של סטלין במקום שמשה? אתם מבינים מה שזה? איי, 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 איזה רשעים, זה לא להאמין, ואנשים הולכים אחריהם כצון לטבח. אתם מבינים מה? זה פשוט לא להאמין. אני אומר לכם, זה לא להאמין איך אפשר להאמין, ולא להאמין איך אפשר לא להאמין. זה ממש ככה. לא להאמין איך אפשר להאמין בשטויות האלה, ולא להאמין איך אפשר לא להאמין בבורא יתברך, בתורה הקדושה. לראות מה זה גדולת תורה שנותנת חיים לעושיה, איזה... מה, אתה רואה בעלי תשובה? הלו, מה, אני גדלתי בגינה? מה, אני לא רואה את התוצאות? מה, אני לא רואה איפה התלמידים שלי היו כשהגיעו אליי? אני לא יודע איך הם היו נראים. אני לא רואה איך הם נראים היום, אני לא שומע אנשים. יום אחד,
אחד התלמידים שלי, שיהיה בריא, השם ישמור אותו, יהודי יקר וצדיק, קוראים לו, אברך שלמד אצלנו בישיבה, קוראים לו אור בחר, השם ישמור אותו. אז הוא יום אחד בא איתי לחתונה. כשהגעתי לחתונה, עשיתי חופה, ניגש אליי איזה אבא אחד, יהודי מבוגר, בן איזה 65, הוא אומר לי, אתה הרב זר? אמרתי לו, כן. רגע, מי אתה? אתה לא אור בחר? אמרתי לו, כן. אמר לי, אתה לא מאמין, תסתכל. הוא מראה לי שכל השערות שלו עומדות. אמרתי, תראה איזה צמרמורת יש לי, אמרתי, מה קרה? אמר לי, זה היה מסתובב, אמר הילדים שלו, אחד בכלא, אחד ב... הוא אומר לי, זה היה מסתובב איתם. תראה איך הוא נראה. הלוואי הילדים שלי היו ככה. הוא אומר, איך השתנית ככה? אתה היית משוגע. אתה, הרב, אתה יודע מי זה היה משוגע הזה? אתה יודע איזה משוגע הוא היה? כשהוא התחתן, לא, המפקד שלו בא אליי, מפקד בצבא. הוא בא ישב לידי. הוא אומר לי, תגיד לי, אתה יודע מה זה הבחור הזה, כמה משוגע היה? הוא אומר לי, יום אחד בתוך המטבח הוא היה טבח, הוא רדף עם סכין כזאת אחרי שם מישהו רצה להרוג אותו. הוא אומר, הוא היה משוגע, אי אפשר לדבר איתו, כל מילה הוא עצבים. איך הוא נרגע? אמרתי לו, חביבי, אנחנו עובדים עם סמים של גוש כתיף בלי תולעים. תדע לך, יש לנו סמים מיוחדים. אמרתי לו, תדע לך, ושמתם את דבריי אלה, סם תם. התורה זה סם, אבל זה סם שלא עושה מסתול ולא עושה אותך מדרוב אלא הפוך. זה סם שעושה אותך בן אדם נורמלי. זה סם שמרים אותך מעל כל השטויות של העולם הזה. אז אנשים יבואו לספר לי, מה התורה עושה מבני האדם? יופי, יפית מבני האדם מוצקחן בשפתותיך. הוא מתחיל להאמין בבורא, הוא מתחיל להבין שאסור להתנהג בצורה כזו וצורה אחרת. משתנה הבן אדם. שתלמיד אחד בישיבה, אני לא אזכיר את שמו, היה לומד פה שנים וכולם מכירים אותו. יום אחד נסעתי אליו, היינו אצלו, האבא שלו בא אליי, אומר לי, תגיד לי, מה עשית לבן שלי? אני לא יודע, מה עשיתי לו? הוא אומר לי, אתה יודע איזה פרא אדם הוא היה? אתה יודע איזה משוגע הוא היה? אתה יודע איזה עצבני? אתה יודע הוא היה... מה הוא היה עושה לאמא שלו? הוא היה מפרר, משגע אותה, צועק עליה, מקלל... אתה לא מבין! בוא נו, בא לך לישיבה, כאילו החליפו אותו. זה לא הוא! אתה יודע איך הוא מכבד אותה, אתה יודע מה הוא עושה לה, הוא עוזר לה, והוא מנשק לה את הרגליים. מה עשית לו? אמרתי לו, אני לא עשיתי כלום. תורה? המאור שבא מחזירן למותיו. תנו לכם רבותיי, אדם שחסר לו אמונה הוא אדם תלוש. אדם תלוש. זה כל כך מתאים לספר לכם את זה. אתם זוכרים את התקופה? אני זוכר. לא יודע כבר כמה שנים עבר מאז, אני מאמין שכבר יותר מ-10, 12 שנים. שבליל שבת, אני לא ידעתי על מה מדובר בך, אני שומע פתאום כרוז. אני מוציא את הראש החוצה, רמקולים, מכוניות. מוציא את הראש החוצה, אני רואה חרדים עם זקן נוהגים ומכריזים, אמרתי להם, השתגעו, מה קרה להם? מה הם אומרים? בהוראת הרבנים שליטה. אסור לתת לילדים את לאכול את ה... איך קראו ל... רמדיה. זה סכנת נפשות. וככה עברו והכריזו על הרמדיה הזאת. מה קרה? רבותיי, הרמדיה הזאת היה חסר לה ויטמין. רק ויטמין היה חסר לרמדיה הזאת. וזה היה סכנת נפשות. היו ילדים, אני שמעתי כתבות על זה, ילדים שנהיו עיוורים מזה בר מינן, חרשים. היו ילדים שנהיו מזה משותקים, והיו כאלה שנפטרו גם מהרמדיה, קיבלו תביעה נוראית. מה היה חסר שם? רק ויטמין אחד. No big deal, ויטמין אחד. רבותיי, אתם מבינים מה זה בן אדם שחסר לו את הוויטמין של התורה? יש לו ויטמין, הוויטמין הבסיסי ביותר, שזה הוויטמין של החיים, כי הם חיינו. אדם ללא תורה חשוב כמת, כי הם חיינו, וחיי עולם נטע בתוכנו. אתם מבינים כבר איך נראה הנער, איך נראית הנערה, איך נראה הרחוב, איך נראים בני האדם. כל שטות שמוכרים להם הם קונים. הם לא יודעים לחשוב בכלל. הרסו לנו את העם. אבותיי, ויטמין אחד חסר.
רבותיי, אתם מבינים, ויטמין אחד חזר, הוא יהיה חברש, הוא יהיה עיוור, הוא יהיה נכה, הוא יהיה ימות. ויטמין של החיים, תורה, אמונה. מה שווה יהודי בלי אמונה? תגידו לי, רבותיי, מה שווה יהודי בלי אמונה? מה? על מה הוא חי? על מה הוא... מה מחזיק אותך בארץ ישראל יותר מבאוגנדה או במדינה אחרת? מה? למה שיכפת לו אני לא יודע מה, לתת לערבים גם את... לא יודע מה, את פתח תקווה. מה אכפת לו? כאילו מה? מה יש בפתח תקווה שאין במקום אחר? אני לא מצליח להבין למה אנשים נלחמים בכלל לחיות בארץ הזאת שהם לא מאמינים בתורה. מה יש לך פה? לך תגור בעולם במאיפה שאתה רוצה, לא יודע מה. מה העניין? פשוט לא להאמין. רבותיי, תראו מה זה אנשים שמתרחקים מתורה. הם חושבים שבזה זה ייגמר. אנשים לא מבינים שזה הולך ומתרחק. כל דור, אבא נמוך, הבן שלו עוד יותר נמוך. אתם יודעים, פעם אמרו ככה. סבא היה חרדי. הבן נהיה חצי דתי כזה, אתם יודעים, דתי לייט. הנכד נהיה שומר מסורת, ואחר כך הבן שלו שומר על הגיגואנה שלו. זה כל אחד שומר משהו, אחד שנהיה שומר הצעיר. כולם שומרים, אבל כל אחד שומר על משהו אחר. זה הולך ויורד. זה הולך ודועך. זה הולך ונעלם. ופשוט זה מחריד. ואתה רואה אנשים שכביכול, מה זה שבת? עזוב אותך, מה זה זה? ופתאום כשהבן שלו הולך ומביא לו איזה גויה הביתה, הוא צועק לשמיים גוואלד, הוא מתקשר לרב, הרב, מה אני עושה? מה לך ולרב? הרי רב זה זה שדוגל בשבת שאתה לא. רב זה אחד שדוגל... רבותיי, לפני שבוע. אתם מכירים את שרון לוי, נכון? שרון לוי. שם ישמור אותו, שמגיע לשיעורים. בסוכות זה היה. הייתי בסוכה. הייתי בסוכה. הרב. כן, שרון. יש כאן איזה... יש לי איזה חבר. נולד לו בן. בין שלושה שבועות והוא מסרב לעשות לו ברית. אתה יכול לדבר איתו? מה? תגיד, אתה רציני? אומר כן. אמרתי לו, ונראה לך שיש לי מה לדבר? זה כלי קיבול או שזה בכלל... הוא אומר, לא, לא, הוא בחור טוב, הוא ישמע אותך. טוב, תעלה אותו לקו. הלו, שלום, מה שלומך? צריכים להתחיל לדבר איתו. מתי אין לי מי לדבר? הוא מדבר בכבוד, ובפבבה, ובכל מיני פילוסופיות. אמרתי לו, תגיד לי, למה אתה לא רוצה למול לדבר שלך? אמרתי לו, אתה יש לך ברית? הוא אומר לי, כן. לא אתה רוצה לבן שלך ברית? אומר לי, כן, אני לא חושב שיש לי את הזכות להכאיב לו. אמרתי לו, טוב. ומה הלאה? הוא אמר לי, תראה, אני לא... אחראי, אני לא בא לביתה לגוף שלו, זה גוף שלו. אם הוא בגיל 13 יחליט שהוא רוצה לעשות ברית, שעשה ברית. זה כבר החלטה שלו, אבל למה אני שאני אחליט בשבילו? אמרתי לו, ושאלה לי אליך, אבל אולי בגיל 13 הוא מאוד יכעס עליך, א', כי החברים שלו יצחקו עליו שהוא לא מהול, והם יהיו תכלס, אפילו חילונים, בוא'נה, בן אדם לא מהול. ב', אמרתי לו, אולי הוא יכעס עליך שלא מלת אותו, כי כן ירצה למול, אבל בגיל 13 זה כואב מאוד, בגיל 8 ימים הוא היה שוכח מה קרה, מי זוכר מה היה? אמרתי לו, אתה זוכר את הכאבים שלך בגיל 8 ימים? כן, אתה צודק, אבל עדיין אני חושב שזו החלטה שלו, שיחליט בגיל 20, שיחליט בגיל 30, שיחליט בגיל 13, ואתה שהוא רוצה שיחליט, שיעשה ברית מילה, והוא לא רוצה שלא יעשה. רבותיי, אתם לא מבינים כמה אני מנותן, מנסה לתת לו מפה ומשם ומשם ומפה. אין לי מי לדבר. אתה רואה שהמוח שלו שטוף בזבל. הוא ראה כל מיני תוכניות של אלה שנגד ברית מילה, אני בטוח בזה. לא יכול להיות בן אדם סתם, למה אף אחד לא ככה? הוא גר בתל אביב, נו, אתם מבינים כבר. מי השכנים שלו? איגואנות ושימפנזות. מה יש לו שם? אתם מבינים על מה אני מדבר? זה פשוט מזעזע. לא הצלחתי. אשתו רוצה מאוד לעשות ברית, הוא לא מוכן, הוא לא מסכים. אומר, אין מצב. אין ברית! אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? אתם מבינים לאן הגיעו העולם? אתם מכירים, יש ארגון נגד ברית מילה. יש ארגון שלם על זה. היה להם תוכנית בטלוויזיה. מה זה הדבר הזה? איך עושים דברים כאלה? מה תגיד, אתם השתגעתם על השכל שלכם? אמרתי לו, תראה, ערבים עושים ברית, נוצרים עושים ברית, כולם עושים ברית. אמרתי לו, ותדע לך, פעם הנוצרים היו עושים ברית בגיל מבוגר, היום הם גילו, הרי אתם יודעים, שגילו במחקרים, הרי בתורה שלנו הכל מדויק. התורה אמרה ברית מילה בגיל 8 ימים, ביום השמיני, מול בשר עולתו, 8 ימים.
המחקרים גילו שיש לאדם מערכת קרישת דם, זה אחד מפלאי גוף האדם, פלאי פלאות שהבורא ברא באדם. גם זה היה כנראה במקרה קרה, כן? פתאום יש לך קרישה בדם, אתם מבינים? זה מעניין שכל אדם בתוך הגוף פתאום לא קורש לך, ופתאום אתה נהיה ככה. לא, אז מתי אדם קורש? רק שנהיה אחור, יוצא דם, אז הוא נקרש. אח שלי, אם לא לך מראה קרישה בדם, אדם יוצא ויוצא עד שאתה מת. דם זה כל החיות של האדם. שפיכת הדם זה מת. אין. אז הקדוש ברוך הוא ברא מערכת קרישה באדם, רבותיי בדקו החוקרים, ויש לאדם מערכת קרישה עם מספר מסוים, כל החיים שלו. יום אחד בחיים של האדם, רבותיי, שהמערכת קרישה הכי גבוהה שיש לו, זה ביום השמיני ללדתו. רק פעם בחיים המערכת הזאת עולה לכזה גובה, כי הקדוש ברוך הוא ברא בטבע שביום השמיני יהיה לו כוח שהקרישה תהיה מהירה, שיתרפא מהר. אין את זה לבנות, ושזה רק לבנים, וביום השמיני. וזה נעשה מפיצוץ. זה הכי חכם, אל תשכחו את זה. זה משהו ש... אתה יודע, החוקרים אמרו... הלו. אז אנחנו עושים ביום השמיני לא בגלל שקרישת אדם, בגלל שככה אמר השם. אבל, אתם יודעים, אבל חוקרים גילו עוד, שאיפה שיש אורלה, שם זה סיכון גדול לחיידקים ולמחלות נוראות. אני צריך להוריד את זה. אז היום, האמריקאים, אני יודע, הנוצרים, עושים ברית מילה כבר כשהוא תינוק גם כן. למה? הם אומרים שזה מביא מחלות נוראות. אמרתי לו, הלו, זה מביא מחלות, זה אומר לי, כן, נכון, פאפאפא, אבל... אמרתי לו, תגיד, אתה אומר שאתה לא מחריב לו, ומה עם חיסונים? אתה לא תעשה חיסונים לילד שלך, אולי תחכה שהוא יגדל ויבחר. אמרתי, אתה צודק, אני לא עושה חיסונים גם. קיצור, כל מה שאני אומר לו, יש לו תמיד איזה קונטרה לענות לי, וקיצור, אין לי מי לדבר. אתם הבנתם, רבותיי, איפה האנשים, על מה הם מאמינים? איזה משוגע דיבר באינטרנט, איזה משוגע דיבר בטלוויזיה, אתה לא יודע מה המניעים שלו, אתה יודע מי זה המטורף הזה? בורא עולם, אומר לי, אני מאמין בתורה, אני אומר, כשבחור, כמוך בדיוק, תתן לך, אני מאמין כמוך בתורה ובשם, אתה מאמין כמוני, אז איך אתה לא עושה? אדוני, תראה, אני לא חושב שאתה מתפלל יותר טוב ממני, ואני לא חושב... אתה יכול לדבר עם אחד כזה, נו, באמת, אין כבר לאן, אמרתי לו, טוב, נשמה, רק חסר שאני אבוא לקבל ממך ברכה עוד מעט, וזהו, זה, אבל מה אני אגיד לכם, כאב לי, אתה שומע בן אדם טוב, ששטפו לו את המוח, אנשים אומרים חשטיפת מוח, חרדים עשו חשטיפת מוח. תורה זה סי פתיחת המוח, רחוב זה שטיפת מוח, שוטפים לך את הראש, כל מיני משוגעים, כל... רבותיי, כשאני הולך ללמוד ממישהו, אני קודם כל רוצה לדעת מי האיש. הגמרא אומרת, הגמרא אומרת על ככה על הפסוק, איך כתוב שמה? איך מתחיל הפסוק? כמו שתזכיר לי, אני עכשיו בתוך הבלגן שלי, כי מלאך השם צבקות תורה יבקשו מפי, איך זה מתחיל? איך מתחיל הפסוק הזה? הגמרא אומרת בקיצור, שם יש כתוב פסוק ש... איך ברח לי הפסוק הזה? טוב. שם כתוב בקיצור, הפסוק אומר שהרב דומה למלאך השם. אומרת, ותורה יבקשו מפיו. אומרת הגמרא, אם הרב דומה למלאך השם צבאות, יבקשו תורה מפיו, ואם לאו לא יבקשו תורה מפיו. זאת אומרת, כשאני הולך ללמוד ממישהו, אני רוצה לדעת מי הוא. מה עומד מאחריו? הוא ירא שמיים, יש לו מידות טובות, יש לו דרך ארץ, הוא אדם טוב, הוא אדם ישר, הוא... מה, כל אחד בא, יגיד, יודע קצת תורה, אז אני לומד ממנו, מי יודע איזה חולרה יש בבן אדם הזה? זאת אומרת, אני בודק לראות אם הוא דומה למלאך השם צבקות, יש לזה הרבה פירושים, אז זה מלאך השם, אחד הפירושים אומר, הוא דומה למלאך השם, מלאך נקרא עומד. הרב צריך להיות כמו עומד, הוא מוכן ללמוד עם התלמידים מסכת שהוא כבר למד, הוא יודע אותה. הוא לא הולך לומד את מה שנוח לו. ואז על הדרך גם הוא מרוויח. הוא מוכן ללמוד את המסכת שכבר הוא למד, בשביל שהם ידעו, והוא כביכול נשאר עומד, הוא לא מתעלה, כביכול, הוא ודאי מתעלה, זה הקדוש ברוך הוא עושה לו, אבל בהרגשה שלו זה כאילו, בוא, אני מכיר את זה כבר. אבל הוא מוכן בשביל התלמידים שלו להישאר במעמד שלו. מלאך השם צבאות יבקשו תורה מפיו. כי שפתי כהן, נזכרתי בפסוק, כי שפתי כהן ישמרו דעת, ומלאך השם צבאות בתורה יבקשו מפיו. הגמרא אומרת, בואי נא, רב צריך להיות דומה למלאך. אז אני הולך היום לשמוע כל מיני מטורפים, רבותיי מטורפים, אנשים שמתגלים אחר כך כמטורפים, לא בריאים בנפשם, וזה המורה דרך שלך, אתה מבין? הרמב״ם, אני מזכיר לכם עוד פעם את אותו רמב״ם, הרמב״ם אומר, דע לך, חכם אחד מציל קבוצה של מיליונים, טיפש אחד קובר את כולם, ובלשונו היפה הוא מגדיר את זה כך, קבוצה של אנשים, של 100,000 אנשים רואים, והמנהיג שלהם עיוור, כולם יפלו לבור.
קבוצה של 100,000 עברים. והמנהיג שלהם רואה, כולם ילכו בדרך בטוחה. כמה זה אמיתי. מי שמאיר לאור האמונה, רבותיי, זה רואה. הנביאים יקראו רואים. החכמי ישראל תמיד יקראו עיני העדה. למה? למה קוראים להם עיני העדה? כי זה העיניים שלנו. הם רואים. משה רבנו אומר ליתרו, והיית לנו לעיניים. מה זה עיניים? מי שיודע להורות לי דרך נכון, זה יש לו עיניים. יש אדם מורד לך דרך שלא נדע. אבי יסר אתכם בשולטים, אני אסר אתכם בעקרבים. הוא הלך שאל בצד הזקנים, אמרו לו, בוא נה, תרפא מהעם, שלא ימרדו בך. הלך שאל את הצעירים, מה אמרו לו? אבי יסר אתכם בשולטים, הלך שמע לשיטתם, כסחו אותו, עשו לו מרד. מה? למי אתה שומע? תגיד לי, יש לך פה עיני העדה הזקנים? בוא נה, צהילך בעקבי הצוד נוריד גדותיך משכנות הרועים, תסתכל מי? מה אתה הולך אחרי כל זב ומצורע? מה אתה מאמין לכל שטות? פטי מאמין לכל דבר. לכן, אחים יקרים, אני אומר לכם, דעו לכם, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אנחנו נמצאים עכשיו בצוק העיתים, בתקופות הכי קשות, אני אומר לכם הכי קשות. למה? זה מכה של בית אבא. שהיית בחוץ לארץ, ידעת שגוי מכה אותך, אז גוי מכה אותך. כאן, רבותיי, זה כביכול החיים שלנו. עם רוחכם, מנדיכם, שונאיכם. אתה נמצא בתוך ארץ ישראל ואתה מאוים על הלימוד תורה שלך. אתה מאוים על התפילה שלך. אתה מאוים על חתונה, אתה מאוים על כל דבר. עצם הזה שיש לך זקן, אתה כבר מותקף. אומר לכם, זה בושה, השוטרים האלה. זה בושה. אני הזכרתי אתמול, שהרביצו בתוך הבית לאנשים, אני אומר, תראה מה זה, לפני תקופה, אני לא זוכר כמה זמן זה היה, חצי שנה, שנה, שירו תמונות שחיילי צהל עומדים באזורים של ערבים, ובאות בנות ערביות ובנים וילדים ערבים, ונותנים להם סתירות והם עומדים לא זזים. כי אמרו להם שאסור להרביץ להם. פוצצים אותם והם לא זזים. מישהו הראה לי לפני כמה זמן תמונות של ערבים, הולכים ליד שוטרי מג"ב, אומר לו, אין לי מסכה, וואלה, מה תעשה לי? אתה רואה, שוטרים בורחים מהם. הוא הולך, ערב, אין לי מסכה, מה תעשה לי? אני רוצה לראות חרדים מה הם יעשו. אני רוצה לראות שהיו נכנסים לבית של הערבים ומפרקים להם חתונה ככה. מה היה קורה באותו שנייה בתקשורת? לא למחרת, באותו שנייה. התקשורת העוינת שלנו, מחריבייך ומהרסייך, מחריבייך ומחריבייך ומחריבייך ומחריבייך, התקשורת שלנו הייתה הופכת את המדינה. אבל מה שעושים לנו? השוטרים עשו את עבודתם נאמנה. בטח נאמנה. הנאמנות שלהם זה לרסק, ואני אומר לכם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. ואני בטוח מה שאני אומר. אין לי ספק אחד למיליון. רבותיי, אם אחד עשה טעות ופיצצו אותו, כן? מה זה פיצצו אותו? מערכת המשפט, מחש, האחרים כבר פחדים לעשות. אם אנחנו רואים שהדברים חוזרים ונשנים, חוזרים ונשנים, חוזרים ונשנים, מחש, קדחת, מוכרים לנו לוקשים. אם זה ממשיך, סימן שלא עושים להם כלום, וסימן שאומרים להם, מה תפחדו, אנחנו איתכם תפוצצו אותם. אין לי ספק בזה. רבותיי, כל מקרה שקרה לאיזה שוטר, או לא משנה מישהו בצבא, שעשה טעות, אחרים למדו לקח, יראו ויראו. איך זה ממשיך? תגידו לי כל כך הרבה זמן. איך זה ממשיך? שמי זה מסביר לי? אין לי תשובה אחרת לזה. אני מצטער מאוד. אני לא מאמין בכל זה, בשביל זה היום רוצים למנות גוף חיצוני. לא מאמינים גם במחש. תראו, לא מאמינים היום לא במחש. לא מאמינים במערכת המשפט, לא מאמינים בכלום. והאלילים, כרותי, כרתון, לתקן עולם חודש שדם. בזמן המשיח, כל הפרות הקדושות נשחטות. כבר לא מאמינים באף אחד. אין לנו על מי להישען, רק באחד מאמינים, אלא על אבינו שבשמיים. יהי רצון שבורא העולם ייתן לנו דעת, ייתן לנו חוכמה, ותדעו לכם, דעת זה אמונה. דע את אלוהי אביך ועובדהו. דע את אלוהי אביך ועובדהו. זה הדעת. בידע האדם את חווה אשתו, דעת זה חיבור. דעת זה נקרא אמונה. והיה אמונה תיתך חוסן ישועות ודעת. שאנחנו רבותיי נדע. נדע להחדיר לעצמנו, לילדינו, לנשותינו, לבנינו ולבנותינו. ואמונה כל זאת וקיים עלינו. להכניחיל את האמונה הקדושה. להתרחק מדעות כוזבות. להפסיק לשמוע את הנחש שהוא לוחש לנו באוזן. הקדוש ברוך הוא פחד שיהיה לו קונקורנטים. בר מנען. לשמוע רבותיי לתורה, לחכמי ישראל, רק אז נצליח. רק אז נצליח. יהיה רצון שברוך העולם יהיה איתנו. ויזכה אותנו לתשובה שלמה, לאמונה שלמה בבורא יתברך ובתורתו וחכמי ישראל, ויאמינו באדוני משה עבדו. בעזרת השם נזכה בקרוב לשמוע בשורות טובות, שעות ונחמות מארבע כנפות הארץ, בגאולה שלמה, בתעצר המגפה. נזכה בעזרת השם באמת לשמוע כל שופרו של משיח. אמן כן יהי רצון. שבת שלום ומבורך יזכו וימצאו. מי שבירך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, סבית ושמוע וישמוע ויצליח את כל הקהל הקדוש ששמעו אותנו דרך בשידור הזה,
לא יודע, בכל האתרים, די באתרי עדן, ודי בכל אתר ואתר, איפה ששמור ברור לה, מיתן לכם משאלות לבכם לטובה ולכם, בריאות ונחת, אריכות ימים ושנים, כל אשר תעשו תצליחו, ישמור אתכם מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, מכל פגע, יזכה אתכם לשנה טובה ומבורכת, בעזרת השם יתברך, חורף בריא, בלי שפעות, ובלי מחלות, ובלי צרות, בגאולה שלמה, בפרנסה בשפע, אמן, כן יהי רצון.